80% מהחולים במחלת ריאות חסימתית אינם מודעים לכך. למרות שהמחלה על סוגיה השונים ניתנת לאבחון בקלות יחסית, מכיוון שהיא מתפתחת בהדרגה במשך שנים רבות, ובמקרים רבים תסמיניה אינם מורגשים. היא מאובחנת לעתים בשלבים מתקדמים יותר, כאשר נגרם כבר נזק בלתי הפיך לריאות. גילוי מוקדם וטיפול במחלה, עוד בשלביה הראשונים, הוא קריטי, ועלול למנוע נזק ארוך טווח ובלתי הפיך. עוד על כך נלמד בסרטון הבא. מחלת ריאות חסימתית מתייצגת בהדרגה על ידי קוצר נשימה, שהולך וגובר ככל שמחלה מתקדמת. בהתחלה קוצר נשימה יופיע רק במאמצים ניכרים, בהמשך במאמצים קלים, ובדרגות המתקדמות של המחלה הוא יכול להופיע אפילו במנוחה. בנוסף יכול להופיע שיעול, שיעול תורדני, לחתי בהרבה מאוד מקרים, שמלווה את החולה במהלך כל שעות היממה. חשוב לזכור שהרזרבה הריאתית שלנו היא גדולה, ולכן רק כאשר מופיע נזק גדול ברקמת הריאה, אז מתחילים להופיע הסימפטומים הללו. לכן הרבה מאוד חולים יכולים להיות עם פגיעה יחסית קלה עד בינונית, ולא ירגישו את הקוצר נשימה. הדרך לאבחן את המחלה היא על ידי ביצוע בדיקה פשוטה שנקראת תפקודי ריאות או ספירומטריה. כאמור, היא מומלצת לכל חולה אם שהוא מעשן או נחשף מאוד לזיהום אוויר, אחת לשנה, במיוחד אם יש קוצר נשימה או שיעול. הבדיקה מבוצעת על ידי רופאי ריאות בצורה פשוטה, תוך מספר דקות, לא בצורה פולשנית, ונותנת מידע מהימן מה מצב מחלת הריאות החסימתית. בהמשך, ככל שמופיע קוצר נשימה והשיעול, החולה סובל יותר, ובדרגות המתקדמות סובל גם מרוויון חמצן נמוך, אשר מביא אותו להזדקק לטיפולים מתאימים בחמצן. חשוב לזכור שבכל שלב של המחלה, הפסקת עישון יכולה להביא לעצירה של המחלה עצמה, ואט אט גם לשיפור בסימפטומים ובתלונות של החולה.